אנחנו רוצים, חשוב לנו עכשיו להגיד כמה מילים, ואני אומר את המילים, יכול להיות שגם אני אגרום צער, אז אני כבר משתדל להפחית את הצער, וגם מבקש מחילה על זה שאני צריך לצער, אבל אני חושב שזה חשוב להגיד, השיעור הזה אנחנו הקדשנו אותו לעילוי נשמת חבר מאוד מאוד טוב שלנו, שהיום בבוקר נפטר. ואני רוצה להגיד כמה מילים לעילוי נשמתו. והיום בבוקר, אתמול בערב היה אצל שיעור בליקוטי מוהר"ן בבית, ואחרי השיעור עושה שיחת חברים, נגיד את השיחה האחרונה שהוא אמר, זה שדיבר איתו סיפר לי היום בהלוויה, קודם כל הדיבורים יהיו לעילוי נשמת פנחס בן משה. אז אתמול בערב, זה שהידיד שלנו בא וסיפר לי שאתמול בערב הוא בא ואמר לפנחס, אמר לו פנחס, אני מתוסכל. אז פנחס שאל אותו, למה אתה מתוסכל? אמר לו, תראה, כל ספר שאני מתחיל, אני לומד שליש ספר, חצי ספר, אני לא מצליח לגמור אותו. אני עוזב אותו באמצע, אני מתוסכל מזה. אז פנחס אמר לו, אבל רבנו לימד אותנו, קודם כל תשמח ממה שלמדת חצי ספר. קודם כל, תסתכל על זה, למדת חצי ספר, קודם כל תשמח. אחר כך רבנו אמר, מעט זה גם כן טוב. אז גם אם זה רק 10 דפים, אז למדת 10 דפים בספר, ברוך השם. ובזה נפרדו. וזה בעצם הייתה, אולי בבית הוא דיבר, אבל זו הייתה השיחה האחרונה שלו. בהתחזקות, אתמול בערב היה לו שיעור בליקוטי מוהר"ן אצלו בבית, ובבוקר הוא קם, ב6:30, הוא אמר שהוא מרגיש קצת לא טוב, ב5 דקות, יחזיר נשמתו לבורא, ואנחנו בטוחים, ממה שאנחנו מכירים אותו, אנחנו בטוחים שהוא כבר בהיכל של רבנו. אנחנו רוצים קצת לספר, אנחנו הרבה שנים היינו איתו בקשר מאוד מאוד חזק, ובשנים האחרונות כמעט כל הנסיעות לשיעורים וזהו נסע איתי, וכתוב בתהילים כתוב, אשרי אדם לא מצא השם בו אבון ואין ברוחו רמייה. יש כזה דבר שנקרא ואין ברוחו רמייה. מה זה אין ברוחו רמייה? מה הכוונה? שאדם יש לו תמימות ופשיטות, הוא לא ערמומי. הוא לא אומר דברים וחושב על דברים אחרים, אלא הוא רוצה דבר אחד, יש לו ישרות. אז פנחס היה ישרות מופלאה מאוד, כל השנים שאנחנו מכירים אותו, הוא רק רצה דבר אחד. איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא, איך מתקרבים לצדיקים, איך מתחזקים בתורה, בתפילה, זה היה כל המציאות שלו. הוא היה כזה תמים, שספק מאוד גדול אם הוא בכלל היה יודע משהו על זה, על ממשל... זאת אומרת, אני אומר ככה, אם הייתי שואל אותו שאלה על ממשלת ישראל, מן הסתם הוא היה יודע שיש ממשלה בישראל. אבל יותר מזה שיש ממשלה בישראל, הוא לא אמור לדעת שום דבר. הוא לא יודע מי ראש הממשלה, אולי הוא שמע במקרה. לא יודע כלום, שום דבר. לא מעניין אותו שום דבר. מעניין אותו איך מתחזקים בהתבודדות, איך מתחזקים בתפילה. נסע איתנו לכל התפילות במערת המכפלה, תמיד היה מתפלל בכזה התלהבות, בכזה התעוררות הלב. זה נקרא אין ברוחו רמייה. אין, הוא יודע מה הוא רוצה בישרות כזאת, בפשטות כזאת. ואמרנו היום, בשעת ההלוויה אמרנו שהתורה מתארת את הנחש, אז מה היא מציינת? את מידת הנחש? והנחש היה ערום מכל חיית השדה. ערמומיות זה שאדם הוא מתוחכם, הוא חושב ככה, יש לו מהלכים, זה מידת הנחש. העמידה של הקדושה זה מה שרבנו אומר בסיפור המסיעות, החכם והתם, שהתמימות זה הבחינה של הקדושה. שאדם אמיתי והוא לא רוצה שום דבר, הוא יודע, יכול להיות שיש לי יצרה, יש לי בלבולים, זה דרך העולם, זה המציאות שלנו. אבל מה, מצד הרצונות, מצד הדיבורים, מצד ההשתדלות, מצד ההשתוקקות, אנחנו רק רוצים את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא ואין ברוחו רמייה. אשרי אדם לא מצא השם בו אבון ואין ברוחו רמייה. אז אנחנו אומרים את הדברים האלה לעילוי נשמתו, שיהיה מליץ יושר עבורנו ועבור כל עם ישראל, עבור משפחה שלו, ואיזה כבוד, ראינו שם מה זה, איזה כבוד, איך הוא כיבד את אשתו ואת הילדים שלו, כזה, איך אמר אחד הילדים שלו היום? אמר, כמו שראו אותו בחוץ, ככה הוא גם היה בבית. זה לא היו שני אנשים. כמה שהיה בתמימות, בפשיטות, והיה דין נפש, הוא אומר, ככה גם היה בבית. הוא אומר, סיפר הבן, שבכל אופן האבא כועס על הילדים, אין מציאות. הוא אמר, עד שהוא היה כועס עלינו, עד שזכינו שהוא יכעס עלינו, הוא אומר, אחרי זה,
שבועות הוא היה מתקשר אליי, ככה בן סיפר, והוא היה מבקש ממני, סליחה שכעסתי עליך. אמרו לו, אבא, אני כבר שכחתי. אבא לא שכח. אבא לא שכח את הדבר הזה. אז זה היה הטעם, הטעם. רק אני רוצה להגיד שאיך הוא זכה לכל זה? שהוא התקרב לרבנו. כשהוא התקרב לרואים, אני רוצה להגיד משהו, אדם מתקרב לרבנו, רבנו מדביק אותו במחלת, לא במחלה, בבריאות התמימות. הוא עושה אותנו כאלה, אדם יהודי שעולה בדרך של רבנו, לא שמים לב את זה. לא שמים לב איך שמה שרבנו עושה לנו, הופך אותנו לכאלה, כזה תמימות. לא בהכרח שבעולם העשייה אנחנו נהיה הכי מוצלחים. אבל תשימו לב, אתם יודעים מה זה האדם שמקורב לרבנו? מה המאפיין אדם שמקורב לרבנו? כל הזמן הוא מסתובב עם צער. על מה הצער שלו? שהוא לא מספיק טוב. הוא לא מספיק עשה בשביל הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע אם יצאתי ידי חובה בהתבודדות היום. זה אדם, כמה פעמים ראיתי ידידים שלי, שאני יודע, אנשים רציניים, הולכים כל כך מודאגים, הייתי אומר, אני הייתי בא בדאגה, מה קרה לך? אמרו, אני לא יודע, בעשר דקות האחרונות של ההתבודדות, אני לא בטוח אם קיבלתי לשם שמיים. אמרתי לו, אתה יודע שאיראן מייבת לשלוח עלינו טילים, ואתה מודאג בעשר דקות האחרונות של ההתבודדות שלך? הוא אומר, מה זה שייך עכשיו איראן? איראן זה סתם דמיון. מה המציאות? המציאות זה ההתבודדות. זה עושה את כל המציאות. אנשי הצדיק, הגמרא אומרת, משיח בא בסך הדעת. הבנו מכניס כזה לב לאדם, שאנחנו כבר לא שמים לב, ברסלב, רבנו לא אמר סתם, שברסלב זה לא מהעולם הזה. ברסלב כל היום רק, אולי לא כיוונתי מספיק לשם שמיים באיזה מצווה, ואדם מוטרד, הוא מוטרד מזה. הבנו ממלא ומאיר בלב כאלה רצונות וכאלה כיסופים לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא שמים לב שרבנו בכלל מוציא אותנו מענייני העולם, ממציאות העולם. ברסלב זה לא סתם חושבים שהם משוגעים. אם העולם נורמליים, אז זה נכון, אנחנו משוגעים, כי זה לא אותו צד. זה לא אותו צד, שבן אדם בדור הזה, שיש את כל התאוות, ויש את כל הכסף, את כל הכבוד, וכל הניסיונות, וכל הפיתויים, בן אדם הולך, ומה חשוב לו? מה חשוב לו? חשוב לו שהוא לא מספיק עבד היום על מידת הכעס. הוא אומר, אני בעיניים שלי היום הקפדתי. הוא לא הרג את השני, הוא לא הרביץ השני. הוא גם לא דיבר דיבורים, הוא רק בעיניים, הוא כבר מוטרד מזה. זה נקרא אנשי הצדיק. אנשי הצדיק שכל הלב, כל הרצון הפנימי זה רק איך אנחנו משתפרים, איך אנחנו מתקנים, איך אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, איך אנחנו כוספים יותר לקדוש ברוך הוא. הדרך הזאת, זה נקרא דרך התמימות והפשיטות. אשרי מי שזוכה, בפרט בדור שלנו, ללכת בדרך כזאת. שיודע שאיראן זה דמיון, החיזבאללה זה דמיון, נתניהו עד שהוא יחזור בתשובה, גם הוא דמיון. זה כולם, זה הכל הבלים. אבל באמת, מה שעושה את הכל, מה שפועל על הכל, זה אשרי תמימי דרך. מה זה תמימי דרך? לא מוצלחי דרך, תמימי דרך. אלה שהולכים בתמימות ופשיטות, שבאמת הפנימיות של הלב שלהם זה רק איך זוכים יותר להתקרב לקדוש ברוך הוא. ומי שהכיר את פנחס יודע שזה היה תמים דרך. תמים דרך כל השנים, 35 שנה, הוא חוזר בתשובה, היה קיבוצניק שמאלני מהאדומים האלה, אני לא יודע איך קוראים להם, אלה שלא יודע, רוצים אחדות העמים, רוצים כל מיני דמיונות, אבל שוב, משם הוא בא, שם הוא נולד, וזכה להפוך את כל זה לכזה לב, לקדוש ברוך הוא, כאלה רצונות, כאלה כיסופים. יהיה רצון שיהיו הדברים לעילוי נשמתו.